בסדרה הוא משותף לנשים בלבד, סליחה לכל הדברים החדשים שגם מחתלים וגם מניקים, והוא משותף לכל הנשים, גם אלה שעוד לא אימהות וגם אלה שהחליטו לא להיות אימהות וגם אלה שיהיו אימהות. והסדרה הזאת נוגעת במקום הזה, במקום הכל כך בסיסי וראשוני ואינסטינקטיבי של כולנו, כולנו אנשים, ואתם הגברים יכולים להיות שותפים. יש מחקר על יוצרות שעשו אומנות, יצירות על אימהות, ומסתבר שהן בוחרות בדרך כלל לעסוק באימהות, באימהות שלהן, לא בהן כאימהות. היוזמת של הסדרה הזו והיוצרת שלה, ציפי ביידר, בחרה הפוך. ועשתה סדרה שהיא בדם ליבה. אני חושבת שבגלל הסיפור האישי שלה ובגלל המקום שכל כך רוצה פתרון ורוצה תשובות לשאלות, היא עשתה את הבחירה הזו, ואני חושבת שהסדרה יצאה כל כך מרגשת ונוגעת, בין השאר בגלל שיש בה כל כך הרבה אמת, אותנטיות, שוב, כאב. את הסדרה עשו חבורה של נשים, ציפי היוזמת והיוצרת, אבל העורכת, כמובן, המגישה ומי שמוליכה את הסדרה, מיקי חיימוביץ', הבימאית רוני קיי, וביחד המפיקה דנה שני, ובטח אני שכחתי מישהי, אז אני מתנצלת. אבל הביחד שלהם היה מופלא להסתכל עליו, זאת אומרת, עבודה כאן, עבודת צוות של נשים. ואין מה לעשות, נשים זה אחלה, אחלה מגדר. תודה רבה לציפי, תודה רבה לכל הנשים שעשו בסדרה הזו, וגם לגברים, ואני מבקשת מציפי ביידר לבוא לבמה. ותראו מה קרה לה במהלך העשייה של הסדרה. זה מה שקורה כשעושים סדרות על אימהות, שימו לב. למה את מסתירה את הבטן? ערב טוב, ראשית אני רוצה להודות לכם, קהל נפלא, לכל אנשים שטרחו והגיעו לכאן. תחלוק איתנו ערב חשוב זה. בגיל 11 חודשים עמסתי ילדה להוריי, צילה ויעקב שוורץ. אמי בדרכה השקטה לימדה אותי שאין דבר חשוב יותר מהחלום שהגשימה, והוא להפוך לאימא. במשך השנים זה התנגש לי עם העובדה שאמי הביולוגית ויתרה עליי, למרות שלמזלי היא עשתה את המעשה שרק אימא יכולה לעשות, לבחור את הטוב בשביל ילדיה. אני קצת מתרגשת. בגיל 33 אני מוצאת את עצמי יוצאת למסע אישי, שבו אני בודקת מה זה בשבילי אימהות. הסדרה אימא יקרה לי מעלה את כל הפחדים והחששות שליוו אותי במשך השנים. מצד אחד אימא שמוותרת על ילדיה, ומצד שני אחת שמוכנה לעשות הכל בשביל להגשים את החלום. אני רוצה להודות לגיבורות ולגיבורים שלנו בסדרה, שנתנו לנו את הזכות ללוות אותם, ולהיות איתם ברגעים הכי אינטימיים וחשובים בחייהם. אני מאחלת לאותם זוגות שעדיין לא הצליחו להשלים את המסע שלהם, להגשים אותו בקרוב. עם תחילת העבודה על הסדרה, המסע האישי שלי הופך למסע משותף של הצוות המופלא שעבדתי על הסדרה, ומצליח לגעת בכל אחד ואחת מאיתנו במקומות שמחברים אותו לנושא הזה. מיקי חיימוביץ', בר ארי. אני רוצה להודות לך על האמון שנתת לי כבר בפגישתנו הראשונה, עוד לפני שהכרנו אחת את השנייה. אני הגעתי עם רעיון, ואת ישבת והקשבת בקשב רב. ומאותה פגישה הצלחנו, אני מקווה, ליצור את הסדרה שלנו כה גאים בה. תודה רבה רבה. רבית פוקס, העורכת של הסדרה.
לא פשוט למצוא פרטנר למסע שכזה, שיוכל לקרוא את המחשבות והרצונות שלך, לדבר איתך באותה שפה, לא לוותר לרגע על אף פרט ולא הקטן ביותר. תודה. לבמאית של הסדרה, רוני קיי. אני שמחה וגאה על הדו-שיח המופלא והנדיר שהצלחנו לייצר בינינו לכל אורך הדרך. הצלחנו להגיע לתוצאה הזאת שראינו כאן הערב. אני לא הולכת לוותר על אף אחד. למפיקה הכל יכולה עד אנה שני, כל מה שחלמנו. כל מה שחלמנו, דמיינו ורצינו, הצלחת להגשים לנו, וזה לא עניין של מה בכך. אני גאה בך ותודה על הכל. שתי התחקירניות המדהימות שלנו, אירה טולצ'ין וסיגל קפלן, תודה מיכולת על העבודה המקצועית והמדהימה שעשיתן לכל אורך הדרך. לשני הצלמים שלנו, שי גולדמן היקר וגדי אפריאט, שהצלחתם ברגישות ובתבונה רבה להנציח את הרגעים הדוקומנטריים הכל נדירים. לערוכות המופלאות שלנו, עליזה אזכיר היקרה, שערכה את שני הפרקים שראינו הערב. תודה גדולה, שלא ויתרתם לעצמכם ולא לסדרה ולא לרגע, והצלחתם להשיג את מה שראינו ממש עכשיו. דרור סבו. דרור, תרים את היד. איש יקר ונדיר, לך אני חייבת תודה גדולה. אתה הרי נתת לי את ההזדמנות הראשונה. אתה היית הראשון ששמעת בחדר חדרים על הרעיון, והובלת את יריית הפתיחה הראשונה. תודה רבה. אמנם הסדרה עוסקת בכמיהה לאימהות, אבל אבא אחד עמד לצידנו לכל אורך הדרך, תמך והאמין, ולכן תודה מיוחדת לך, מודי פרידמן, מנכ"ל ערוץ 10. כבר מסיים. למנהלת התוכניות של הערוץ ליאת פלדמן, מבחינתי זה לא היה מובן מאליו החופש היצירתי והאמון שהענקתי לכל אורך הדרך, ועל כך אני מודה לך מקרב לב. זבי דוידוביץ', המפיקה הראשית של הערוץ, היקרה מאוד. תודה על שהיית שם בשבילנו כל הזמן, מושבת בנועם, ברגישות ובמקצועיות המיופנים רק לך. למנהלת המחלקה הדוקומנטרית אורנה בנדור. איפה היא? אם עסקנו כל הערב במושג אימהות, אז תודה לך אורנה על החום, על האהבה, החיבוק, המקצועיות, ההכוונה וכל מה שנתת מעצמך בדיוק כמו שרק אימא יודעת לתת. בוא תודה אישית לדבורה קמחי, אלדד קובלנץ, דפנה פרנר ונורית פלטוני. תודה גדולה לבית הפוסט שלנו, JCS, על האדיבות, הסבלנות והמקצועיות. תודה למנהלת הפסטיבל ובמיוחד לאבינועם חרקק ושר יוגב שאירחו אותנו. למשפחה האישית שלי, לפנינה ביידר ולשלוש האבות הכי גדולות בחיים שלי, אלדר, בן וצליל. תודה רבה. שבאתם לכאן הערב. לפני שנה וחצי ציפי פנתה אליי וחילקה איתי את הסיפור האישי שלה ושאלה אותי, מעניין אותי לעשות סדרה דוקומנטרית על אימוץ. וכבר אז חשבתי שהנושא מרתק וככה התחלנו בעצם את הדרך המשותפת שלנו. אבל מהר מאוד אנחנו הבנו שאימוץ הוא רק צד אחד במכלול הזה שבו נבחנים הגבולות של הרצון, הכמיהה לילד. ויצאנו למסע מורכב מאוד שאת הפירות שלו, חלק מהם ראיתם כאן הערב. וידוי אישי, אני לא מאלה שנאלצו לעבור קשיים בדרך להיות אימא. אלוהים ברך את אלי ואותי ברינות רגילים. אבל אני כן הייתי מהאנשים ששאלו את עצמם האם בכלל, האם זה מובן מאליו. וחשבתי שיהיה מעניין לבחון את השאלה הזו, הכל כך בסיסית של הרצון לילד, מהות, ההורות, דווקא דרך אנשים שכל כך מתאמצים, שכל כך מתייסרים ועושים הכל.